כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. בושה וחרפה שבכלל במדינה שלנו מדברים על ילדים רעבים בעזה. בושה וחרפה שאנשים בחודשים בודדים שכחו מה עברנו פה ב7/10. כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. לא למדנו מעמלק שהשארנו זכר ממנו, ואם הפעם יישאר זכר מהם, 7 לאוקטובר יחזור עם ספרה של שנה חדשה. אני לא מרחם על מי שלא רחם על הילדים שלנו. אני לא מרחם על מי שבעוד כמה שנים יגדל ולא ירחם עלינו. אין בי טיפת חמלה על מי ששפך דם של יהודים. רק מטומטם ערב רב, שונא ישראל, מרחם על המחבלים הבאים, למרות שהיום הם קטנים, והלוואי רעבים. מי ייתן ימותו מרעב. ולמי שיש בעיה מה שאמרתי, זה בעיה שלו. אף אחד לא ריחם על מאות יהודים שבסך הכל באו ליהנות. אף אחד לא הרגיש חמלה ורחמים עליהם. עליהם אני מרחם. לא על ילדים שמחר יהיו מחבלים.